דבר ביתו מה טוב, נדבר קצת מעניינים של העניין של הפסח, ההגדה של פסח. בהגדה של פסח אנחנו מזכירים את העניין של עשרת המכות. והשאלה הכללית, השאלה הכללית שמובא, הזוהר שואל את זה ועוד, למעשה, הקדוש ברוך הוא רצה להוציא את עם ישראל. הגיע הזמן שעם ישראל אמור לצאת ממצרים. בשביל מה צריך 10 מכות? למה הקדוש ברוך הוא צריך בעצם ב-10 מכות להכניע את פרעה? ובכי הקדוש ברוך הוא לא יכול במכה אחת להוציא את עם ישראל ממצרים? זה שאלה אחת. שאלה נוספת שקשורה לכל העניין, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך תגיד לפרעה שהתגליתי אליך ואני ציוויתי אליך לצאת, שאתם תצאו ממצרים דרך 3 ימים להקריב אליי קורבנות. שהקדוש ברוך הוא אומר את זה למשה, ומשה אומר את זה לפרעה דרך 3 ימים, למה הכוונה? למעשה, וזה, המפרשים שואלים את השאלה הזאת, אור החיים הקדוש שואל למשל, האם הקדוש ברוך הוא התכוון לשקר, שמשה ישקר את פרעה? ובשביל מה? מה, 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 מה הקדוש ברוך הוא חושש כביכול, כן? שצריך להטעות את פרעה בנקודה הזאת. כל זה השאלות, זה לעורר את ההתבוננות שעניין של יציאת מצרים, הסדר והתהליך של יציאת מצרים, בעצם יש בזה עניינים קצת יותר עמוקים, מדוע היה סדר יציאת מצרים באופן כזה, בפרט נמשך קרוב לשנה, שכאשר לפי, יש אמנם כמה דעות בחז"ל, אבל הדעה המרכזית הייתה שכל מכה, בין מכה למכה היה 30 יום. שבוע מכה, 24 או 23 ימים של הפסקה. מדוע זה היה צריך להיות באופן כזה? הזוהר הקדוש אומר שהעניין של המכות זה היה נגוף למצרים ורפו לישראל. זאת אומרת שבעצם 10 המכות היה תהליך שעם ישראל היה חייב לעבור אותו כדי להיות מוכנים ויכולים לצאת ממצרים. מדוע? מה הסיבה? למה היה צריך את התהליך הזה? כי אם נזכור, דיברנו על זה קצת בעבר, אם נזכור, עם ישראל בעצם נולד במצרים. אנחנו, ההתגלות הראשונה של עם ישראל הייתה במצרים. יעקב אבינו ירד ב-70 נפש, זה משפחה ברוך השם, ברוכת ילדים, אבל לא יותר ממשפחה ברוכת ילדים, זה עם ישראל. כל ההולדה שלנו כעם זה היה במצרים. ומצרים זה היה מרכז התאומה של העולם. הטבע שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, שנפש האדם היא מתרגלת ומתקשרת עם המקום שבו היא נמצאת. זה, אנחנו רואים שמה שאדם מורגל בימי ילדותו, נערותו, אפילו גם אחר כך, אחר כך שהוא רוצה לשנות את זה, זה מלחמה לכל החיים. מאוד מאוד קשה. האדם סופג, בפרט בגיל צעיר, האדם, גיל צעיר זה לאו דווקא 6-7, גם 20 עד 30. האדם מאוד מאוד מתרגל וסופג לתוך הנפש שלו את המציאות שבה הוא חי. עם ישראל נולד למציאות של טומאה מאוד מאוד חזקה, מאוד מאוד קשה. מצרים זה היה אז, באותה תקופה, א', זה היה מרכז העולם, זאת אומרת, זו הייתה המעצמה הכי חזקה בעולם, בתקופה שעם ישראל היו במצרים. ויתר על כן, מבחינה רוחנית, מצרים בעצם היה מרכז העולם, השפיע על כל העולם. והכוח, הכפירה, העבודה זרה, התאוות, שחיתות המידות, הייתה מאוד מאוד חריפה במצרים. זה היה, יש מדרשי חז"ל שקשה לנו אפילו לתאר עד כמה הם היו אומה רעה. יש מדרש שמתאר הרי רואים שמשה הגיע פעם ראשונה לפרעה, בשעה שהוא הגיע פעם ראשונה לפרעה, משה הזקנים פחדו, נכון? רק משה ואהרון העזו להיכנס, אבל הזקנים, זקני העם,
הגיעו לפתח הארמון של לפתח הארמון של פרעה ופחדו וחזרו, הלכו הביתה, לא יכלו להיכנס. מדוע? ממה הם פחדו? באמת מה הפחד שלהם היה? אומר המדרש דברים נוראים. היו בכניסה לארמון של פרעה עברים של, היו בני אדם תלויים שם, עברים של בני אדם, אנשים זה, גופות, זה היה, אנחנו לא מכירים היום את התרבות המצרית, אבל אנחנו רואים שזה לא היה דבר, זה היה דבר מאוד לא פשוט. עם ישראל נולד, נוצר לתוך מציאות כזאת, עם ישראל לא יכול, עם ישראל לא יכול בפעם אחת, בשלב אחד, לצאת מהמציאות שבה הם היו ולצאת לחירות. כשחירות, אין הכוונה של חירות זה להיות משוחררים מהשיעבוד של המצרים. לא זה הנקודה העמוקה של החירות. חירות זה הכוונה, חירות מעולם של תאוות, של מידות, של עבודה זרה ושל כפירה מאוד מאוד חכמה ועמוקה. לצאת מזה, להיות עם שנבחר על ידי הקדוש ברוך הוא, שצריך לקבל את התורה, ולהיות עם רוחני, עם סגולה, והייתם לי גוי קדוש, והתפקיד שלנו בעצם בעולם זה, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים, אומר הזוהר הקדוש, אי אפשר שזה יהיה בתהליך קצר ובשלב אחד. לכן העשר מכות שהקדוש ברוך הוא הכה את המצרים, זה היה 10 שלבים של להמשיך רפואות לעם ישראל. זה הלשון של הזוהר, נגוף למצרי, זה בסדר, יש חשבון של המצרים, זה חשבון שלהם, זה תיקון הגויים. אבל העיקר זה הרפוא לישראל. עם ישראל היה צריך לעבור בכל שלב, בכל מכה, לכן זה גם נשאר 30 יום, כי היה 23 ימים אחרי המכה להפנים את כל המהלך הרוחני שקורה בתוך המכה. לכן בכל שלב של, בכל מכה, עם ישראל השתחרר מכבלים של המצרים ויכלו, עברו עוד שלב של הכנה לקראת היציאה ממצרים. ובאמת שנדע, גם שהם יצאו ממצרים, עדיין לא השתחררו ממצרים. עדיין מצרים בתוכם. זה העבודה שלנו. הקדוש ברוך הוא ומשה רבנו הוציאו את עם ישראל ממצרים לפני 3,300 שנה, ומאז ועד היום אנחנו עובדים להוציא את מצרים מתוכנו. זה כל מה שעם ישראל ספג במצרים, זה עדיין קיים בתוכנו. רק עבר שלב חדש. ביציאת מצרים, עם ישראל הגיע לשלב חדש. עכשיו כל העבודה זה לא במצרים. עכשיו אנחנו קצת נתבונן, לא נספיק על כל המכות, אבל במספר מכות בעצם, מה היה הפעולה הרוחנית שהמכות פעלו? כי הזוהר הקדוש, הלשון של הזוהר הקדוש, אומר שבכל מכה ומכה רפוא לישראל. נמשכה רפואה. זה לא רפואה גשמית, זה רפואה רוחנית. זאת אומרת שיש פה איזשהו תהליך. אומר הזוהר הקדוש, והרבנו הארי מעריך בזה, יש לו פירושים על העניין של האגדה, אז הרבנו הארי בעצם פותח לנו פתח להתבונן בתהליכים שעם ישראל עבר ברפואות של העשר מכות. היסוד ראשון שרבנו הארי הקדוש כותב, שלמעשה כל הסדר של המכות זה לפי 10 הספירות. זאת אומרת, המכה הראשונה הייתה כנגד הספירה הראשונה מלמטה למעלה, זה נקרא מידת המלכות. לאחר מכן זה דם, צפרדיה זה היה כנגד היסוד, קינים כנגד העוד וכן הלאה, עד מכת בחורות, שמכת בחורות הייתה כנגד הכתר. אחרי שעברו את העשרה שלבים האלה, עם ישראל לא היה מתוקן, אבל היה במדרגה רוחנית, במציאות רוחנית שהוא יכול לצאת ממצרים. זאת אומרת, זה לעבור שלב חדש של עבודה. ומיד, יציאת מצרים, הכוונה ביום יציאת מצרים, בלילה של מכת בחורות, יצאו בבוקר, לפנות בוקר, בנץ החמה יצאו, והיה הערה רוחנית מאוד מאוד גדולה, וזה מה שנרמז באגדה, והעבור עוברת מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, זהו גילוי שכינה, היה גילוי שכינה מאוד מאוד גדול, בכוח הגילוי שכינה עם ישראל יצא ממצרים. כמה זמן נמשך האור הרוחני הגדול הזה של יציאת מצרים? כמה זמן זה היה בעצם? עד צאת הכוכבים של ט' ו' בניסן. זאת אומרת, סך הכל זה היה 24 שעות.
ב-24 שעות. מה קרה למחרת? ט' ז' בניסן, שזה אצלנו זה היום הראשון של חול המועד, מה קרה בעצם בעם ישראל? התחילו סדר חדש של עבודה. העבודה של הכנה למתן תורה, 49 ימים, שהיום אצלנו זה מצוות ספירת העומר. שגם ספירת העומר זה עוד שלב של הכנה ליציאה בעצם מגלות מצרים. שהם, כמו שאמרנו, המצרים טבעו בים ביום השביעי של יציאת מצרים, בקריאת ים סוף. אבל מצרים הפנימית שבתוכנו לא טבעו בים. ואנחנו רואים, זה מצרים הפנימית שבתוכנו היא בתוקף גדול מאוד. לכן, העשר מכות זה היו השלבים של הרפואה. המפתח להתבונן, המפתח הראשון להתבונן בזה, זה מה שאומר רבנו אריה הקדוש, להבין שזה היה פה עשר רפואות שהסדר שלהם זה על ידי עשר הספירות. להתבונן בזה מצד עשר ספירות. אבל בדרך כלל, רובנו ככולנו לא כל כך יודעים מה הכוונה הלכה למעשה. מה זה אומר בעצם הלכה למעשה? אומרים, המכת דם הייתה כנגד ספירת היסוד. הצפרדה היה כנגד מידת היסוד. אבל מה זה אומר הלכה למעשה המושגים האלה? עכשיו נתבונן קצת. חלק גדול מהדברים מובאים בספרי החסידות, מרבים לכתוב על הנקודה הזאת, לפרש את הדברים שיהיו בעצם, כשאנחנו לומדים את הפנימיות של התורה, אם זה נשאר רק בגדר של מושגים רוחניים, זה מאוד, זה חיובי ללמוד את זה, אבל העיקר חסר. מדוע? כי התורה צריכה להורות לנו הלכה למעשה, עצות הלכה למעשה, איך נעבוד ביום יום שלנו. זה לא אמור להישאר בגדר, אנחנו לא לומדים פילוסופיה. הדברים צריכים תמיד לרדת, רבנו הרבה הדגיש את הנקודה הזאת. העיקר זה להוריד את הדברים הלכה למעשה. אז זה הולך לפי ה-10, כמו שאמרנו, לפי ה-10 ספירות. המכה הראשונה הייתה מכה דם. מה קרה? היאור הפך להיות דם, כמו שאנחנו יודעים, וממילא כל המים במצרים הפכו להיות דם. למצרים, אבל לא לעם ישראל. נשאל את השאלה, מדוע, מה הסיבה הפנימית שהקדוש ברוך הוא בחר במכה הזאת, שתהיה באופן כזה, שהיאור יתהפך להיות לדם, ורבנו אריה אומר שזה כנגד ספירת המלכות. אז מה הפנימיות הדבר? אחד המפרשים שהרבה מרחיב בזה, זה רבי צדוק הכהן מלובלין. היום, לא ראיתי זה, אבל מישהו סיפר לי שכבר הוציאו אגדה, השנה הוציאו אגדה, בשנה שעברה, שהוציאו אגדה מלוקת מתוך הספרים שלו. שם הוא נוגע בנקודות האלה, רבי צדוק נוגע בנקודות האלה. היסוד הראשון זה לדעת, אמרנו קודם, וזה מובא הרבה בחז"ל, מצרים היה מרכז חוכמת העבודה זרה של העולם. ולמעשה, עד היום, כל חוכמה של עבודה זרה שידועה בעולם מקורה במצרים. למעשה, המצרים לא היחידים, היה עוד עם שהיה בקי, וחכם מאוד גדול בחוכמה של עבודה זרה, וזה בבל. בבל ומצרים זה מרכזי העבודה זרה, ושמעתי מכמה מומחים שגם מה שידוע היום, עד היום, מה שידוע בחוכמת העבודה זרה, זה המקור שלהם, זה בעיקר מצרים. מה זה העניין הזה של מה העניין של העבודה זרה, ולמה דווקא במצרים ובבבל? מדוע דווקא מצרים ובבל, ומצרים יותר גבוהה אפילו מבבל, למה דווקא שם היו המרכזים? אומר רבנו הרי הקדוש שבאמת יש בזה סוד מאוד גדול. כתוב בבראשית, בסיפור בריאת העולם, כתוב, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן. ומשם ייפרד לארבעה ראשים, שם האחד הפישון. הוא הסובב את כל ארץ החבילה אשר שם הזהב. הפישון הגיחון והפרד והחידקל. הנערות האלה בעצם, השאלה היא כזאת, האם הנערות האלה הן נערות גשמיים או מושגים רוחניים? מדוע השאלה? מצד אחד, אנחנו יודעים שיש נערות כאלה, פרד וחידקל אנחנו בוודאי יודעים. שתי נערות חשובים, כל ההיסטוריה של העולם ושל עם ישראל קשורים לפרד והחידקל. הפישון והגיחון, הגיחון גם אנחנו יודעים, הפישון הוא צריך לדעת מי זה הפישון, איזה נער זה הפישון. אבל למעשה רש"י מיד כותב את זה. רש"י מיד כותב, הפישון זהו הנילוס של מצרים. זאת אומרת שהפישון זה במצרים, ופרד והחידקל זה באזור בבל. עכשיו, השאלה היא, האם הנערות האלה הם רוחניים או גשמיים? מצד אחד אנחנו רואים, הנה, אנחנו כבר יודעים איפה הנערות האלה נמצאים. אנחנו יכולים אפילו לצייר במפה, וזה מצויר במפה, הנערות האלה מצוירים במפה. מצד שני, אבל בהתבוננות מכיוון אחר, כתוב בתורה, נער יוצא מעדן להשקות את הגן. על איזה עדן ואיזה גן מדובר? מדובר פה על גן עדן.
גן עדן זה מקומות רוחניים, זה לא מקומות גשמיים. אז גן עדן גשמיים. מה? מה? זה לא באמצע השיעור. כן, בסדר, אבל מכיוון שכבר שאלו, אז נגיד, זה לא שגן עדן הוא גשמי. גן עדן התחתון נמצא בארץ, אבל הוא לא גשמי. זה צריך לדייק את זה. מי שנמצא בגן עדן כבר לא נמצא בגוף. זה ברור, כי הזוהר אומר שבשנה הראשונה אחרי הפטירה, הנשמות של הצדיקים קודם כל הם בגן עדן תחתון, לא יכולים לעלות ישר לגן עדן עליון. אז אם בגן עדן תחתון, זה לא יכול להיות גשמי. הנשמה היא לא גשמית. אבל אתה אומר, אנחנו בכל אופן מזה שזה נמצא בארץ, אז אתה אומר שאנחנו רואים פה איזשהו חיבור עם העולם הגשמי. איזה סוג של חיבור שאנחנו צריכים להבין אותו. זו באמת שאלה גדולה מאוד, הנקודה הזאת. למעשה, הנקודה היא שבאמת העניין של הגן עדן התחתון בעניין של הנערות מרמזים רמז גדול על החיבור בין הרוחני לגשמי. לכן, הגן עדן עצמו הוא רוחני, אבל מיקומו בארץ לרמז לנו את העניין שפה יש חיבור בין הרוחני ובין הגשמי. זה ככה כותבים המפרשים. הארבעה נערות האלה, אנחנו רואים, הן נערות גשמיים, אבל גם הן נערות רוחניים. זאת אומרת, הן צינורות שפע של רוחני שמשפיע על הנערות הגשמיים. זאת אומרת, יש קשר ישיר בין הכוחות, ההשפעות הרוחניות, לבין הנערות הגשמיות. ההשפעות האלה, יש, כתוב בספרים, עריכות גדולה מאוד, כל נער ונער, מה עניינו ומה תפקידו. נדבר רק על שתיים, שזה הפישון והגיחון, בעצם על כל ארבעה. ומובא כך, מובא בחזל, שהם כנגד ארבע אותיות השם, י' כ' ו' כ', והם משפיעות השפעות רוחניות. אם אנחנו נתבונן, מה עיקר ההשפעות הרוחניות? במה הם מתבטאות השפעות? כשאנחנו אומרים השפעות רוחניות, מה בעצם זה כולל? מה זה התוכן של המושג הזה, השפעה רוחנית? בעיקר, על מה, זה יכול להיות הרבה דברים, אבל מה זה העיקר של זה? אז רבנו כותב, בלקוטי מוהר"ן, שהעיקר זה החוכמה והשכל. זאת אומרת שבעצם, כשלפי חוכמת, לפי החוכמה תחייד בעליה, והחוכמה היא מנהיגה את העולם. כל מלך שלהניג, הוא לא יכול להניג בטיפשות. הוא צריך יועצים, הוא צריך חכמים שיעצו לו בעצם איך להתנהג ואיך לדעת מה לעשות. המלכות, מושג הספירה של המלכות זה בעצם, זה חוכמת ההנהגה. כך זה מובא בהרבה ספרים. הזוהר קורא לזה חוכמת התאה. לעומת ספירת החוכמה, שזה חוכמה עליינה. מה ההבדל בין חוכמה עילה לחוכמת התאה? הכוונה לדעת איך להתנהג בעולם הזה בצורה נכונה, זה נקרא ספירת המלכות, וזה החוכמת התאה. אומר רבנו הארי הקדוש, עיקר, הגילוי של החוכמה של העולם הזה, איפה הוא היה? במצרים. למה במצרים? זה המקום הראשון. המקום השני זה בבבל. כשאנחנו אומרים את כל זה, כמובן, חוץ מארץ ישראל. בוודאי שאנחנו, הכוונה, כי ארץ ישראל זה השורש של הכל, זה שורש של כל ההשפעות. החוץ בארץ ישראל, אז מצרים ובבל היה עיקר המקומות. לכן הם החכימו מאוד מאוד בחוכמות העבודה זרה. זו הסיבה שהמצרים היו כל כך חכמים. המקום גורם, רבנו הארי כותב, המקום גורם שהם יהיו חכמים כאלה גדולים. לכן גם היה בבבל חוכמה מאוד גדולה. עוד לפני מצרים, מתי? במגדל בבל אנחנו כבר רואים את זה. אברהם אבינו נולד בבבל. עם ישראל הוציא ניצוצות של חוכמה משם. מתי? מתי עם ישראל הוציא בעצם את הניצוצות של החוכמה מבבל, לדוגמה? גלות. מה? תמיד בגלות עושים את זה, זה נכון. אבל אברהם אבינו. לא, לא. השאלה התכוונתי להגיד, איפה אנחנו רואים את זה הלכה למעשה? שוצאנו ניצוצות של חוכמה מגלות בבל. אברהם אבינו שהוא שיבל את ה... מה? שאברהם אבינו... תלמוד הבבלי. תלמוד הבבלי, זה לא במשקים שהבני השם, זהו גלות בבל. כל הגמרא שלנו בעצם זה החוכמה שנפלה בבבל. אומר רבנו הארי הקדוש יסוד מאוד מאוד עמוק בנקודה הזאת. החוכמה התגלתה במצרים, התגלתה הרבה מאוד, היה שפע גדול מאוד, לכן חרטומי מצרים היו חכמים מאוד גדולים, ופרעה היה חכם מאוד גדול בכל החומות של העבודה זרה. אבל עדיין יש בחירה. מהי הבחירה? מה הבחירה בעצם של האדם? החכמנו, למדנו הרבה דברים. מאיפה נקודת הבחירה?
מה אנחנו עושים עם החוכמה הזאת? האם אנחנו לוקחים את החוכמה הזאת, וזה פרעה, לי אורי, ואני עשיתיני, שחזל אומרים שזה, אז הוא אומר שזה פרעה היה אומר על עצמו, לי אורי ואני עשיתיני, זה הגאווה, זה הגדלות, זה הרצון לשלוט ולהניג, זה צד אחד. צד שני, לוקחים את החוכמה להיכנע לקדוש ברוך הוא, ללמוד יותר טוב איך לעבוד אותו. זאת כל העניין של התיקון החוכמה, התיקון האמיתי של החוכמה זה שאדם, ודאי שאנחנו צריכים להחכים, עם ישראל זה יקרא עם הספר. כל העניין שלנו זה עניין של לימוד ולהעמיק את הדעת. אבל מתי זה הולך לצד הטוב והצד הקדושה? כשאנחנו לוקחים את כל החוכמה הזאת לדעת איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא יותר נכון, יותר בעומק, יותר בפנימיות הנפש והלב, תיקון המידות, הריחוק מהתאוות המיותרות של העולם הזה וכן הלאה. העניין של מצרים זה היה פה נקודת צומת. זה הנקודת צומת של מצרים, זה היה הניסיון של פרעה, זה היה של המצרים. בראשם זה פרעה, זה בעצם למה לוקחים את החוכמה. אנחנו רואים, פרעה לאן הוא לוקח את זה? מי השם אשר ישמע בקולו? תביאו לי את הספרים, אני רוצה לדעת אם כתוב בספרים שלי י' כ' ו', אני רוצה לדעת אם יש כזה שם. לא מצא. מה הוא בא? איזה ספרים? על איזה ספרים הוא מדבר בעצם פרעה? מה הוא חיפש שם בעצם בספרים שלו? מה המהות של הספרים שלו? מה כתוב בכלל בספרים של פרעה, שפרעה שואל, אומר אני אחפש. הוא אומר, לא שמעתי לא שמעתי את זה, לא כתוב אצלי בספרים, אתה שקרן ואתה רמאי. הוא אומר את זה לפרעה, למשה. ואנחנו רואים ויכוחים, 10 מכות, שנה שלמה, הם מתווכחים, הפרעה מתווכח איתו. מה היסוד שלו? היה לו גילוי גדול מאוד של חוכמה לפרעה. פרעה לוקח את כל זה לצד הכפירה. לצד הגאווה, המידות, לי אורי ואני עשיתיני, כוחי ועוצם ידי, עשו לי את החיל הזה. המכה הראשונה שפרעה קיבל, זה עניין של מכת הדם, זה הדבר הראשון זה שתדע לך, יש מי שמשגיח גם על החוכמה הזאת, הוא השפיע לך את החוכמה הזאת, הוא העניק לך את החוכמה הזאת, ולא העיקר זה החוכמה. העיקר מה, איזה שימוש אתה עושה בחוכמה הזאת. אם אתה לוקח את זה לתיקון המידות שלך, להרבות חסד בעולם, למידת הענווה, למידת ההכנעה, וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, תגיד לפרעה, עד מתי מיינת לענות מפניי? מה זה לענות מפניי? רש"י אומר, להיכנע. למה אתה לא נכנע? כל זה הנקודה של ההכנעה. המכה הראשונה הייתה באה, לגלות, התחלת הגילוי על כל החוכמה שלך, יש מי שמשגיח על זה, יש מי שמנהיג את זה. כדי קצת להבין עוד יותר את העומק של העניין, זה בעצם, כל הנקודה היא זה להבין מה זה העבודה זרה. היום, בגלל שאנחנו לא יודעים מה זה עבודה זרה, אז אנחנו רואים את זה כאיזה משהו מאוד מאוד מטופש, חיצוני, היו עושים פסל, משתחווים לו. עד כדי כך הם היו טיפשים? הם כל כך היו טיפשים גדולים, עשו פסל ונכנעו והשתחוו לפסל, כמו שהזכרנו את זה בעבר, עשו עגל, עכשיו לקחו זהב, עשו עגל, מה הם אומרים לעגל? מה רק כתוב בפרשת כי תישא, מה הם עשו אמרו לעגל? מה? אלה לא יחשבו, לא. עכשיו עשיתם את זה, אתם יצאתם לפני כמה חודשים ממצרים, ואתם ראיתם את כל הניסים המופלאים. אתם עשיתם עכשיו פסל, ואתם אומרים לפסל הזה, אתה העלית אותנו ממצרים? מישהו חושב שיש פה איזו בעיה רוחנית? לכאורה זה בעיה נפשית הברבנל. איך אתה אומר למשהו שיצרת עכשיו, ואתה ראית בעיניים שלכם ראית את הניסים, אתה אומר, זה הוציא אותך. מכוח השאלה הזאת, הכלי יקר מהיר את זה, מכוח השאלה הזאת נבין שבעצם זה באמת לא, זה לא עומק הטענה. הטענה פה הרבה הרבה יותר עמוקה מאשר לחשוב שהפסל הזה באמת את זה. לכן עבודה זרה זה עניין של חוכמה מאוד עמוקה, מאוד מאוד עמוקה, מאוד רוחנית, וחז"ל עזרו לנו בזה שבנו את בית המקדש השני, פטרו אותנו לפחות חלקית ממנה. לא לגמרי, אבל לפחות חלקית ממנה. קצת נסביר בקצרה, לבלי להרחיב ולהיכנס לעומק של הדבר, מה זה בעצם החוכמה של עבודה זרה. הקדוש ברוך הוא ברא סדר של השפעות שמגיעות לעולמנו. העולם שלנו זה מרכז הבריאה. כי הבחירה, עם ישראל, והבחירה והעבודה של עם ישראל, זה תכלית הבריאה וזה מרכז הבריאה. לכן, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות איך שהוא רוצה. לא יבצע ממנו שום דבר, אבל הוא קבע
בבריאה הוא קבע שיש סדר של ירידת ההשפעה לעולם. הסדר הזה עובר דרך עולמות רוחניים עליונים, אחר כך למלאכים, אחר כך לשרים, שהם נקראים שליחי המלאכים, או גם כן בחינה של מלאכים רוחניים, אבל יש דרגות בזה, עד שזה יורד, הסדר של ההשפעה יורד לכל העניין של הכוכבים והמזלות. העניין של הכוכבים והמזלות זה חוכמה מאוד מאוד עמוקה, מאוד עמוקה, וחוכמה אמיתית וחוכמה מעשית. זאת אומרת, מי שיודע את החוכמה הזאת, יכול להשתמש בזה הלכה למעשה, ולקבל הרבה שפע וכוחות רוחניים, חוכמה ויכולת לשלוט במקום מאוד מאוד גבוה. זה לא דבר פשוט. החוכמה הזאת היא בעצם, זה קודם כל להבין את הסדר של הירידה של ההשפעה, א', ב', מה אנחנו פה בעולם הזה עושים כדי להמשיך את, את הסדר הזה לפי מה שאנחנו רוצים. כתוב בתיקוני הזוהר, בתיקון סמך וב, שם הזוהר אומר, יש למשל עשבים מסוימים שמקטירים אותם בצורה מסוימת, יש שמות מסוימים, כוונות מסוימות, ומי שיודע את זה ויעשה את זה, יכול לשלוט על כל העולם, יקבל כוח רוחני לשלוט על כל העולם. כל החוכמה הזאת, זה נקרא, זה חוכמת העבודה זרה, לכן חז"ל מכנים כמעט בכל מקום בש"ס עבודה זרה בשם עבודת כוכבים ומזלות. לא סתם חז"ל נקטו בלשון הזאת, כי כל היסוד של העבודה זרה זה בעצם לדעת את סדר ירידת ההשפעות של הכוכבים. השאלה שלנו, שאלה, האם עם ישראל חושב או טוען שזה שקר, שזה טעות, זה דמיון? לא, הפוך, אנחנו יותר חכמים מהם בכל זה. עם ישראל, חכמי התורה יודעים בכל זה הרבה יותר מהם. וסדר, המושג מזל זה מלשון נוזל. נוזל זה ירידה מלמעלה למטה לעולם שלנו. פרעו היה חכם באומות, היה החכם הכי גדול במזלות. בין הגויים היה החכם הכי גדול, היו לו יועצים שהיו בקיאים גדולים מאוד בכל הסדר הזה. ומשה רבנו, כשמשה רבנו בא לפרעו, מה הוא אומר בעצם לפרעו? הוא אומר לפרעו, החוכמה שלך אמיתית. כן, אני יודע שאתה יודע להקטיר עשבים, אתה יודע לכוון שמות, אתה יכול, אתה תוריד לפה מלאכי חבלה. רש"י כותב שהם שלטו על מלאכים, הם שלטו על שינדלדים, בלתיהם ובלהתיהם, הם שלטו על כל זה. ומשה לא אומר לפרעו שהוא לא שולט על זה. הוא לא אומר, אתה מדומיין, אתה צודק. אבל תדע לך, מעל כל זה יש מלך. יש מלך, ואתה מחויב למלך, כמו כל אדם, וכל נברא בעולם הזה מחויב למלך הזה. פרעו, שפרעו אומר, תביאו לי את הספרים, אני אחפש בספרים שלי, גרסא דינקותא, וזה דורות יש לו גרסא דינקותא בספרים האלה, מה הוא מחפש בעצם? איזה מקור לזה שיש מלך לכל הסדר של ההשפעות האלה. ושהוא אומר, לא מצאתי, מי השם אשר שמע בקולו, לא מצאתי בכל הספרים שלי את המושג של מלך. מה בעצם פרעה אומר? אין בחוכמה שלנו שום ידיעה על זה שבעצם העולם הזה יש לו מלך. אין לו מלך, אז מה קורה? מה קורה? מי שיודע את החוכמה הזאת ישלוט. מי שיודע את החוכמה הזאת יכול ללכת עם המידות הכי מושחתות בעולם, יכול ללכת עם התאוות הכי קשות בעולם, ואין דין ואין דיין. אין כזה דבר של מסירת דין למלך שמנהיג את כל ההשפעות האלה. זה עומק הוויכוח בין משה ופרעו. כל השנה שמשה מדבר עם פרעו, זה בעצם התוכן העמוק של הדברים. יש מלך או אין מלך לכל ההנהגה הזאת? זה כמו, זה מעין זה, זה ענף של זה. יותר נמוך, אבל זה ענף של זה. היום, לא כל מדען הוא כופר. אבל יש הרבה, או מדענים, או אנשים שמתוך המדע, הם אומרים, מה זאת אומרת, מה אנחנו, יש לנו חלליות, יש לנו את כל הטכנולוגיה הכי מתקדמת בעולם. האם מישהו שיודע את הטכנולוגיה צריך למסור דין וחשבון למישהו שמנהיג את הטכנולוגיה הזאת? איך היה איזה, מישהו הראה לי, סיפר, אני כבר לא זוכר. עכשיו לשכלל, לעשות כל מיני פטנטים, אני יכול להטיס מטוסים וחלליות וכן הלאה. ופרעה יותר משוכלל, כי הוא יודע לשלוט על מלאכי חבלה ועל שינדלדים ולהנהיג את העולם. אז הוא אומר, אני צריך למסור דין וחשבון
למישהו, על איך שאני מתנהג, על איך שאני חושב, על הרצונות שלי, על התאוות שלי. פרעה אומר, אין כזה דבר. זה עומק הדבר. אומר, חיפשתי בכל הספרים שלי. הנה, אתה רואה, משה, לא ביטלתי אותך מיד. קראתי לחכמים שלי שיראו לי בספרים שלי מקור לזה. אין מקור לזה. אז אין כזה דבר. אומר רבנו אריה הקדוש, מדוע מצרים זכתה, או זכתה אולי במרכאות, אבל מדוע במצרים היה עיקר גילוי החוכמה של העבודה זרה בעולם? מה הסיבה? למה דווקא מצרים? למה לא בפרס? למה לא בהודו? למה דווקא מצרים? אומר רבנו אריה הקדוש, כל זה בסוד נער יוצא מעדן להשקות את הגן. הנילוס של מצרים, היאור, בגלל שהוא מחובר עם הנער הרוחני, עם הנער הרוחני, שזה כנגד האות י' של שם הוויה, והאות י' של שם הוויה זה אור החוכמה, לכן במצרים היה עיקר הגילוי של החוכמה של עבודה זרה. מצרים מסוגלת לגילוי החוכמה. אז, היום היא איבדה את זה, אבל אז היא הייתה מסוגלת לזה. זה פשוט השפעות התפזרו בכדור הארץ, אבל אז זה היה במצרים. לכן הנילוס של מצרים, איך התורה קוראת לו? איך זה מצוין? יאור, מה זה יאור? יוד אור. זה האור של היוד הראשונה. משם הם ינקו את כל החוכמה שלהם. אבל כל החוכמה שלהם עדיין מעוררת את נקודת הבחירה. קבלת עול מלכות שמיים. בשעה שפרעה מדבר בגאווה עם משה רבנו ודוחה אותו ומבטל את דבריו, הקדוש ברוך הוא רומז להם, הוא אומר להם, תדעו לכם, אם אתם לא מקבלים את המלכות שלי, אתם לא נכנעים למלכות שלי, נקודת השפע היא מתהפכת להיות נקודת הכללה. הברכה מתהפכת להיות כללה. כשהקדוש ברוך הוא נותן ברכה, זה בתנאי שאנחנו נעבוד אותו בברכה הזאת. אבל אם אנחנו לא נעבוד אותו, הברכה בעצמה תהפוך להיות כללה. אז מקור החיות והחיים של מצרים, שזה היה הנילוס של מצרים, היאור הוא עצמו מתהפך להיות דם. ואחד ההשלכות, נראה את זה גם בהמשך, אחד ההשלכות של העבודה זרה בעולם, ורבנו ארי אומר על זה דבר נורא מאוד, אז אחד ההשלכות זה מיד התאווה הידועה. התאווה הידועה זה הניסיון שכל העולם נצרף בו. זה כל העולם נצרף בניסיון הזה. רבנו אומר, כל באי העולם באו להצטרף בניסיון הזה. לכן כתוב מיד, מה כתוב? במכת דם, והדגה אשר ביאור מתה. ותבאש. הדגה, הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת, מה זה המהות של דגים? פרים ורבים. פריצי. אז תשים לב, הגמרא אומרת, לא אומרת פרים ורבים, שלכאורה העניין הוא זה להגיד שהם פרים ורבים, אבל הגמרא משתמשת בלשון פריצי, פריצות. העניין של הדגים זה העניין של הפריצות. מצד שני אנחנו יודעים שדגים זה עניין של צדיקים. זה מרמז. בן פרצי. ברוך אתה אדוני, מלך העולם שהכל מיד לא רואה. בן פרצי. זה משהו אחר. בן פרצי, זה בן פרץ. יכול להיות שישה לקשר את זה. אבל הדגים מצד אחד מרמזים. הגמרא אומרת שזה מרמז על הפריצות. מצד שני זה מרמז על צדיקים. איך זה קשור? כי הדגה זה בעצם מה שנולד מחוכמת היאור. מה שנולד מחוכמת היאור זה עניין של מיד, התיקון הראשון זה תיקון היסוד, תיקון הברית. של התיקון של התאווה הידועה. אם לוקחים את החוכמה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זוכרים שהבחינה של הדגים, שזה בחינת היסוד, תהיה של בחינת צדיקים. אבל אם לוקחים את זה, בעצם לכוחי ועוצים ידי עשו לי את החיל הזה, זה הופך להיות פריצות. תמיד התאווה הידועה ועבודה זרה, תרי רעין דלא מתפרשים. תמיד הם הולכים ביחד. זה דבר פלאי שרבנו ארי כותב בספר שנקרא שער הפסוקים בפרשת נוח על עניין של מגדל בבל. אומר, זה אותו יסוד. נמרוד ופרעה זה אותו יסוד. ויש מדרש שאומר שפרעה הראשון, זה הייתה שושלת, פרעה הראשון בכלל בא מבבל, היה מתלמידי נמרוד. רבנו ארי אומר, הרי נמרוד בבבל, בזמן מגדל בבל, הם היו חכמים כל כך גדולים, היו חכמים עצומים. הלשן שמו בהחלמה כותב שכל מגדל בבל הוקם על פי שמות קדושים ועל ידי מלאכים. זה לא היה פשוט.
ואומר מדרש רבה, בראש המגדל, שזה היה לפי דעת המדרש 7.5 קילומטר בערך המגדל בבל, אז הם עשו שם דמות של לוחם עם חרב ביד ונלחמים בקדוש ברוך הוא. אחד המפרשים היפה תואר של המפרשי המדרש רבה אומר, וכי שוטים כאלה גדולים הם היו, מה אתם זה? מה אתם עושים? אתם רוצים ללחם בקדוש ברוך הוא? אתם באמת חושבים שדמות של פסל עם חרב, מצד אחד אתם יודעים שמות קדושים, אתם יודעים, אתם שולטים על מלאכים, ומצד שני אתם חושבים שאתם יכולים ללחם בקדוש ברוך הוא? כזה טיפשות? הוא אומר, מה זה? אומר היפה תואר, אומר, זה עומק המחשבה של נמרוד, הוא היה פילוסוף מאוד גדול, נמרוד. מה הוא סבר נמרוד? מה זה הדמות של הפסל? הוא רצה, הוא ימין שבכוח האדם לקבוע את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, הוא ימין בבורא. הוא ידע שיש בורא לעולם. רק על איפה הכפירה של נמרוד אם הוא מאמין שיש בורא לעולם? בנקודת מלכות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל הקדוש ברוך הוא לא מולך על העולם. אלא מה? אחת לכמה דורות, פתאום הקדוש ברוך הוא מתעורר לראות מה קורה פה, הוא רואה שפה המסים לא בסדר, הוא כועס, מביא מבול לעולם. או איזה כמה רעידות אדמה מרעיד את העולם. מה נמרוד סבר שאפשר לעשות? שזה אומר היפה תואר, נמרוד סבר שאפשר לקפות על הקדוש ברוך הוא, לעזוב את הארץ הזאת. אל תתערב, אל תתעניין פה. נכון, אתה בראת. אבל אחרי שבראת, מה אכפת לך מה שקורה פה? יש לך עולמות רוחניים, יש לך מלאכים, תתעסק איתם. לכאורה, יש לו ראייה מתהילים, לא? השמיים שמיים לשם, והארץ אתה לבני אדם. לכאורה, נמרוד הולך על היסוד הזה, רק בכפירה. מה אברהם אבינו טוען כנגד נמרוד? על המלכות. הקדוש ברוך הוא, שניהם מסכימים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אברהם אבינו אומר לנמרוד, זה הוויכוח, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מלך על העולם אם אתה רוצה ואם אתה לא רוצה. זה לא שאלה של בחירה. הבחירה, יש בחירה, אבל בחירה היא לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא. אבל אין לך בחירה לסלק את המלכות שלו מהעולם. להגיד לקדוש ברוך הוא תעזוב את הארץ. אין מציאות כזאת. זה הוויכוח בין אברהם אבינו ובין נמרוד. שואל רבנו אריה הקדוש שאלה עצומה פה. אתה כזה חכם, ואתה יודע כאלה דברים, אתה יודע שולט על מלאכים, אתה יודע שמות קדושים. למה אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יעזוב את הארץ? אז מה, אז תקבל את המלכות שלו, מה אכפת לך? למה אתה לא בעצם הולך לאברהם אבינו, אומר לאברהם אבינו, רבי ומורי, למדני את חוכמתך, את ידיעתך. למה אתה נלחם איתו? למה אתה רוצה להרוג אותו, את אברהם אבינו? מה הסיבה בעצם שמורדים במלכות השם? שואל רבנו אריה הקדוש, אומר דבר נורא מאוד. אומר רק בגלל סיבה אחת, בגלל הגדרים והסייגים של התאווה הידועה. הם אומרים, אנחנו לא מוכנים לקבל גדרים וסייגים. לא מוכנים להילחם בנקודה הזאת. אין כפייה, אצל נמרוד, כן? אין כזה דבר שאתה תגיד לי מהם הגדרים והסייגים. זה לא פשוט הטענה הזאת של נמרוד. בפנימיות המחשבה שלנו זה עד היום מלווה אותנו. יש דברים דקים בתוך האדם שעד היום הוא טוען בעצם את הנפש שלנו טוענת את זה. אבל זה שורש של כל העבודה זרה, אומר בן אורי הקדוש. לא מוכנים לבטל. זה עבר לפרעו. פרעו, לכן המכה הראשונה זה ללמד אותו יסוד. זה מדת המלכות, יש מלך לעולם. אתה מקבל השפעות מאוד גדולות. אבל אם אתה לא תתבטא למלכות של הקדוש ברוך הוא, כל ההשפעות שאתה מקבל, כל הברכה שאתה מקבל, יתהפך הכל להיות כללה. זה הסוד שהמים של היאור, שזה כנגד, זה נמשך מהאור יוד של שם הוויה, שזה נמשך ממקום כזה גבוה, הכל מתהפך להיות כללה במצרים. והדגה אשר בים, לרמז לנו את הנקודה של מידת היסוד, שבמידת היסוד או שאתה תהיה צדיק גדול או שאתה תהיה פריצי, בפריצות גדולה. אין פה ממוצע בנקודה הזאת. הנקודה הזאת אין ממוצע. זה היסוד של מכת דם. זה העניין של מכת דם. לאחר מכן, המכה השנייה נקעת את ספרדיה, וזה היה כנגד מידת היסוד. מידת היסוד זה כבר ההשלכות. מה נובע בעצם מחוסר תיקון הברית. או מתיקון הברית. מחוסר תיקון הברית יש בחינה מהלך אחד, מתיקון הברית יש מהלך אחר. אומר רבי צדוק, כתוב במכת הצפרדעים, בעצם הייתה שתי פעולות במכת צפרדעה. שתי דברים קרו במכת צפרדעה. אחד זה מכתן. מכתן הכוונה היו קופצים,
נמצאים ב... כל אחד במצרים קיבל בערך איזה 150 אלף צפרדעים במתנה הביתה. זה כמו שכתוב בתורה וכן הלאה. אז מכתן זה הכוונה, מה שהם קופצים ומכים באדם. אז אומר המדרש, וקשצה הקטן ממכתן. מה הכוונה? תחשוב, בוא נחשוב שבתוך חדר בבית, אם יש 150 אלף צפרדעים, כל משפחה קיבלה, יש נניח 4-5 חדרים ממוצע, 30 אלף צפרדעים בכל חדר. זה, אי אפשר לתאר איזה צעקות היו שם בתוך החדר הזה. לכן חזל, המדרש אומר, קשה צעקתן ממכתן, לגבי מכת צפרדע. מצד שני, אומר רבנו ארי כותב, בפירוש על ההגדה, אז רבנו ארי כותב, מה זה צפרדע? ציפור דע. ציפור דע. לכאורה, מה הקשר בין הדברים, ואיך זה קשור לעניין של היסוד? אומר רבי צדוק דבר נורא מאוד. בנקודה זאת אומרת דבר נורא מאוד. אומר שהקשת צעקתן, המכה של הצפרדעים, זה בעצם העונש על פגם הברית. מה זה עונש? זה לא שעכשיו ש... זה לא שיושבים ודנים על זה, זה דבר יותר עמוק. זהו סדר בעולם. זה כמו שאם אדם לוקח כדור ויזרוק אותו למעלה, אז כולנו יודעים, הכדור יעוף למעלה. למה הכדור עף למעלה? מה הסיבה? טוב, נגדיר את זה. כוח, הפעלנו כוח על הכדור כלפי מעלה. בסדר, מי אמר שכוח שפועל על הכדור כלפי מעלה, באמת הכדור יעוף כלפי מעלה? למה זה ככה? אותה שאלה קצת יותר, קצת מדעית. למה יש כוח המשיכה? למה שתי גופים מושכים? למה אנחנו לא מתעופפים באוויר? למה כדור הארץ מושך אותנו? מה התשובה לכל זה? כך השם עשה. כך הוא ברא את העולם. השם ברא את העולם עם חוקים מסוימים. יש חוקים. יש חוקים בעולם, כמו שיש חוקים בטבע הגשמי, כך יש גם חוקים בטבע הרוחני. גם הברית מוליד את מכת צפרדע. מה זה מכת צפרדע? קודם כל האדם מתחיל לסבול. מקבל מכות. אבל קשת צעקתה ממכתן, אומר רבי צדוק דבר נורא מאוד. אדם שנכשל בברית, מאבד את שלוות הנפש הפנימית שלו. הוא שומע כל הזמן צעקות בתוכו. מה זה הצעקות? הצעקות לא כפשוטות צעקות, אלא חוסר מנוחה, חוסר שלווה נפשית. כל הזמן עובר על האדם חוסר שלווה נפשית. לכן אנחנו רואים, ברוך השם, אנחנו יודעים שאנחנו עוד לא זכינו להיות צדיקים גדולים, ועל כל אחד בדור שלנו עובר מה שעובר. לכן אנחנו רואים, הרבה פעמים, אדם קם, התפלל מוקדם בבוקר, קיבל קצת, ברוך השם, תפילין רשי, רבנו תם, למד שולחן ערוך קצת עם תפילין רבנו תם, גם מספיק להגיד תיקון הכללי, בשמונה הוא גמר את התפילה, והוא יודע שבעזרת השם, עוד 3 שבועות, הוא ימשיך את הסדר הזה, והוא ורבי שמעון בר יוחאי מתקנים ביחד את העולם. רבי שמעון צדיק דל לילה, הוא יהיה צדיק דל תתה, וביחד מתקנים את העולם. בשמונה בבוקר, אחרי תפילה כזאת, ודאי שאדם מרגיש שהוא ורבי שמעון יכולים לתקן את העולם. אבל מה זה צעקתם של הצפרדעים? שבעשר הוא מרים טלפון לסוכן נסיעות שהוא מכיר ושואל אותו על הטיסה הכי קרובה שהוא יכול לעלות לתאילנד. וזה הולך בקיצוניות כזאת. זה מה שרבנו אמר, פעם הלך פעם גלח. רבנו דיבר על הנקודה הזאת שעל צעקתם של הצפרדעים בתוכנו. זה החוסר שלווה וחוסר מנוחה נפשית, זה פועל בעולם הרגשי שלנו. פעם אנחנו רוצים ככה, פעם אנחנו רוצים ככה. וב-12 בצהריים כבר לא יודעים מה אנחנו רוצים. אז אנחנו עצובים. ב-2 איכשהו קמנו על הרגליים, ואיזה חבר פגש אותה, אולי איזה בלעת חיזוק. אז איכשהו חזרנו לפוקוס של כדור הארץ. ב-4, בן אדם אומר, טוב, אני אתפלל מנחה. בערב הוא רוצה ללכת כבר לאיזה מקום שיגעון אחר. כל זה נקרא צעקתן קשה ממכתן. בעצם הפנימיות של פגם הברית זה חוסר השלווה הפנימית, חוסר היישוב הדעת הפנימית, שזה מתחיל בעצם איפה זה פועל, מאיפה זה מתחיל לפעול, בתוך העולם הרגשי שלנו. ובאמת האדם היהודי, אחד הנקודה של האדם היהודי, מצד הנשמה האלוקית שבתוכנו, אנחנו לא רוצים בכלל כבוד בעולם הזה. נהפוך הוא, צדיקים שזכו להערת הנשמה האלוקית, הם היו מפחדים מכבוד. למה? שלא יהיה להם מסך על הנשמה האלוקית שלהם. אז כל מה הם היו עושים, אפילו היו עושים מעשים הפוכים מלקבל כבוד, כי הם ידעו, הם השיגו שבעצם כבוד זה בעצם מסך על לקבל אור של הנשמה האלוקית. אבל אנחנו לא שמה.
אנחנו לא מרגישים את הנשמה האלוקית, אז אנחנו צריכים כבוד, אחר כך צריכים איזה תאווה, אחר כך אנחנו מתעצבנים על מישהו, אחר כך אנחנו רוצים לנסוע לתאילנד, אחר כך אנחנו רוצים להיות רבי שמעון. כל השיגעון הזה, זה נקרא צעקתם של הצפרדים בתוכנו. כל הטלטלות הנפשיות האלה, זה פגם הברית. הקדוש ברוך הוא בא ללמד את המצרים, כל החוכמה שאתם קיבלתם, כל הברכה שהשפעתי אליכם, לאן לקחתם את זה? לקחתם את זה לנקודה של פגם הברית. אני אראה לכם במכת צפרדע באמת מה נולד מזה. אבל רבנו הרי אומר, הוא קורא למכת צפרדע ציפור דעה, ציפור, והוא אומר שכותבים ציפור בלי וב, כשהוא אומר צפרדע תחלק את זה צפר דעה, ציפור דעה. אומר רבנו הרי קדוש, מה זה צפר דעה? צפר זה גימטריה שין עין, זה שין עין נאורים שמהירים בדעת. מה זה השין עין נאורים? כמובן שיש בזה הרבה הרבה סודות, אבל אור התורה, שלוות הנפש, העושר הפנימי, כל זה נקרא השין עין נאורים שמאירים בתוך הדעת שלנו. לכן, שאדם, כפי כמה שאדם זוכה לתקן את פגם הברית, זה מה שהמצרים, זה קשה צעקתם ממכתם. מה עם ישראל הרגישו, במכת צפרדיה? אמרנו רפו לישראל. הם התחילו לראות ולהרגיש מה זה תיקון הברית. כי בדרך כלל, אנחנו בעולם הזה במלחמה. אז אנחנו לא רואים מה אנחנו מקבלים. כי באמת כל אדם שנלחם מקבל, רק עוד לא רואים את זה. זה לא בגילוי הדעת שלנו, מה שאנחנו מקבלים. אבל מה מקבלים? את הצפר דעה, את השין עין נאורין שמתחילים להיע לנו בתוך הדעת. השין עין נאורין, אומר בן נאורי קדוש, קודם כל זה שורש התורה, שורש כל גילויי התורה זה בשין עין נאורין. הצדיקים שהם מוסרי התורה בכל הדורות, שורשם היה, שורש נשמתם היה בשין עין נאורין. לכן הם יכלו, הם קיבלו את התורה, עיר להם בדעת שלהם התורה, ויכלו ללמד את עם ישראל את התורה, והשורש שלהם. וזה גם, זה גורם לשלוות נפש גדולה מאוד, למנוחת הנפש, לישוב הדעת מאוד גדול. אין את הטלטלות הנפשיות האלה, שבשמונה אדם רוצה להיות מלאך, בעשר רוצה להיות גלח, כומר, וכל הטלטלות האלה. זה המידה ההפוכה של הצפרדע, של ההערה של השין עין נאורין. לכן, מכת צפרדע זה היה כנגד היסוד. לגלות למצרים, נגוף למצרים, לגלות מה הפגם הברית הנורא שהיה במצרים, לאן זה מביא. לשיגונות הצפרדיה, קשה צעקתם עם הקטם, ואילו שמירת הברית, למה זה מביא? לצפרדיה, זה מביא להערת השיניים נאורים. לכן רבנו אומר, שלא יכול להיות לאדם התגלות בתורה, עד שהוא לא עומד באיזשהו ניסיון. כי חייב, הניסיונות זה בעצם, הדבר הקשה ביותר, ההתמודדות הקשה ביותר זה, שאדם בשעת הניסיונות. באמת, מה שאנחנו יכולים לעשות בשעת ניסיון, כמובן, הלכה למעשה, יש לנו גדרים, כל מה שהתורה מלמדת אותנו, הצדיקים. אבל העיקר של התיקון של הברית, זה הצעקה, צעקת הלב לקדוש ברוך הוא. תציל אותי מזה, לבקש את זה מהקדוש ברוך הוא. זה בעצם היסוד של תיקון הברית בדור שלנו. נגיד רק בעניין של הערוב, זה בא ללמד שביסוד, בנפש של האדם, האדם מאוד מחפש את הערב ואת הנעים. וזה העניין של הערב. ברגע שאדם לוקח את הערב בפירוד מהקדוש ברוך הוא, זה תאוות העולם הזה, הערבות לו, אם זה באכילה, בשתייה, בממון, בתאווה הידועה וכן הלאה, אם אדם לוקח את זה ומודה לקדוש ברוך הוא, על פי גדרי התורה, ומודה לקדוש ברוך הוא על מה שהוא נתן לו, אז זה באמת, הערב הזה עולה למקום מאוד גבוה, אבל אם לא, זה מתהפך להיות חיות רעות כנגד האדם, וזה סוד מכת הערוב. נגיע למכה האחרונה. המכה האחרונה, רבנו הרי אומר, שזה באמת, זה סוד מאוד גדול, זה היה עצם היציאה ממצרים, המכה האחרונה זה עצם ההשתחררות, חייב להיות תמיד את הבחינה של המדרגה של המכה האחרונה כדי לצאת מהגלות. אין לכן עמי שלא יצאנו לגמרי מהגלות. עדיין יש הרבה אנחנו צריכים לתקן. אבל כבר היה שלב מאוד משמעותי ביציאה מהגלות. זה המכה האחרונה. המכה האחרונה היא כנגד ספירת הכתר. כנגד ספירת הכתר, מה זה עניין של ספירת הכתר? זה בירור שאנחנו צריכים, שאנחנו מתבררים בתוכו.
בליל יציאת מצרים, ואחר כך זה היה עוד פעם גם על ים סוף, אבל בליל יציאת מצרים היה כתרוג מאוד גדול על עם ישראל. המלאכים, הם אומרים את האמת, מה שהם יודעים, מה שהם רואים. המלאכים לא רואים את הכל, אבל הם רואים אמת. והמלאכים טענו כנגד הקדוש ברוך הוא, מדוע אתה הורג את בחורי מצרים, ולא מוסיף לזה, הם מסכימים שבחורי מצרים צריך להרוג אותם. הם לא חולקים על זה. כי המלאכים ושרי השרים העליונים, הם טענים כנגד העבודה זרה. הם מקפידים על העבודה זרה. אז הם אומרים, כן, מגיע לבחורים של המצרים למות בלילה הזה. אבל למה בחורי ישראל לא? מה הסיבה? הטענה הידועה, אלו ואלו עובדי עבודה זרה. וחז"ל אומרים שזה היה מידת דין מאוד מאוד קשה על עם ישראל. הטענה הזאת היא, אלו ואלו עובדי עבודה זרה. אומר המדרש, מדרש רבה, בראש חודש ניסן, שבועיים לפני היציאה, משה רבנו אמר לעם ישראל, לחודש הזה אנחנו נגלים ממצרים. אמרו לו עם ישראל, איך אתה אומר לנו שאנחנו נגלים ממצרים, ואין גבעה במצרים שלא עבדנו עליה עבודה זרה? ואמר להם משה רבנו, ואף על פי כן. אף על פי כן זה סוד הכתר. זה העניין של הסוד של הכתר. 80% לא יצא. לא, נכון. תמיד העבודה זרה, כי הם האמינו. למה? כן, אוקיי, זה נושא... כשהם ראו את הניסים. כן, כן, אין לכם. הנושא, למה 80% לא האמינו, זה שאלה, וצריך להתייחס אליה, אבל שלא נסתם מהנקודה שלנו, כרגע זה. בכל אופן, 20% כן יצאו, ואנחנו רואים שה-20% זה היו מיליונים. זה 60 ריבו, רק גברים, מעל גיל 20. זה בלי הילדים ובלי אנשים. עם ישראל יצא ממצרים, הם מנו כמה מיליון. בפשטות היו הרבה ילדים מתחת לגיל 20. נכון? בוא נגיד, בממוצע ל3-4 ילדים היו, אז אנחנו כבר מגיעים ל-4-5 מיליון איש שיצאו ממצרים, ביציאת מצרים. יש שישיות רק. מה? כן, שאלה היא ממש בסוף גם, כן, יכול להיות. אז בכל אופן, אתה אומר, בוא נגיד ככה, זה יותר מ5. אתה אומר, וזה. אז יצאו ממיליון ממצרים. השאלה באמת, מה התשובה על הטענה אלו ואלו עובדי עבודה זרה? וזה לא פשוט, הנקודה פה היא באמת לא פשוטה. וזה הכוח של עמלק, הגמרא במסכת מגילה אומרת, אין לך בעל לשון הרע כמו אמן. כתוב בספרים, שמה זה בעל לשון הרע? זה מה אכפת לנו שלאמן הוא מדבר לשון הרע, וכי מה חשבנו עליו, שהוא צדיק יסוד עולם? מה הדגש הזה להגיד שאמן, אין לך בעל לשון הרע כמו אמן? אף אחד לא חשד באמן שהוא דובר אמת או מקפיד על הלכות לשון הרע. נסתם הוא לא למד את ספר החפץ חיים, הלכות לשון הרע. מה הגמרא מדגישה את זה? אומרים המפרשים שלא הכוונה לאמן הגשמי, אלא לשורש של אמן, קליפת המלך, הקטרוג שלה, אין מקטרג על עם ישראל כמו קליפת המלך שמקטרגת עלינו. מדוע? כי היא באה וטוענת טענות נכונות. הם לא אומרים דברים שקריים. דבר שקר לא מתקבל למעלה. הסמך מהם וחילותיו לא עולים למעלה לשקר. הם אומרים את האמת. והקטרוג אלו ואלו עבודה זרה, זה קטרוג גדול מאוד על עם ישראל. אבל באמת מה התשובה? באמת מה התשובה? עם ישראל היה עובד עבודה זרה במצרים. מה התשובה של זה? זה, והייתם לי עם סיגולה וגוי קדוש. זה נקרא מידת הכתר. מידת הכתר, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אני בחרתי בכם מכל העמים, וההנהגה והדין והמשפט שלי כלפיכם, זה לא דומה למשפט כנגד הגויים. המלאכים לא יודעים את זה. המלאכים טוענים, אלו ואלו עובדי עבודה זרה. והקדוש ברוך הוא אומר לה, והתשובה של הקדוש ברוך הוא לזה, ואף על פי כן אני בחרתי בעם הזה. בעם ישראל. זה, וזה אנחנו אומרים בבוקר, שזה אנחנו גם כן לא יודעים. ככל שאדם מתבונן בעומק הדבר, אין לנו תשובה. זה עם סגולה. זה שאנחנו נבחרנו, לא מכוח עצמנו, מכוח סיבה נעלמת. נדע אותה לעתיד לבוא, היום אנחנו לא יודעים את זה. הקדוש ברוך הוא בחר בכל נשמה ונשמה של אדם יהודי, כבחירה כללית בעם ישראל, פרטית בכל אחד, וזה מתנה אינסופית שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. זה לא דבר מובן מאליו. זה, לא עשינו משהו בשביל להיות יהודים. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, חלק אלוקא ממעל. יש שלב בהנהגה של הקדוש ברוך הוא,
שהנקודה הזאת מתעוררת, וזה נקרא ספירת הכתר, שהקדוש ברוך הוא אומר, כל תכלית הבריאה זה עם ישראל. למה? למה? כך החלטתי. כך עלה ברצוני הפשוט. אין זה. אין לנו היום השגה בבחינה הזאת. המובא בספרים, זה הגר"א כותב את זה, הלשם ועוד, כותבים את הנקודה הזאת, מתי מתעוררת המידה הזאת? מידת הכתר, מתי היא מתעוררת? קודם כל צריך לדעת, כשצריך היא מתעוררת. היא יכולה להתעורר, היא מידה שקיימת, המידה הזאת, בחרתי בכם מכל העמים. וגם שלא תבינו את זה. מתי זה מתעורר? המידה הזאת מתעוררת כשיש כתרוג מאוד מאוד גדול על עם ישראל. אין בכלל, ואם יש כתרוג פרטי על האדם, והכתרוג הוא באמת כתרוג גדול. אם זה כתרוג שאפשר לסתור אותו, אז או שהאדם או שהצדיק, אז סותרים את הכתרוג. זאת אפשר לבטל אותו. יש טענה, בסדר? יש טענה, נתקן את ה... גם אם הטענה, הטענה אמיתית, אז נתקן אותה. אבל כשהכתרוג עולה על עם ישראל למקום כזה, שכבר אי אפשר לצאת זכאי בבית דין, בבית דין, זאת אומרת, זה המצבים הקיצוניים, הקדוש ברוך הוא פה, הוא מתערב בתוך הבריאה, וזה נקרא הנהגה של מידת הכתר, והקדוש ברוך הוא אומר, אני בחרתי בעם הזה, בעם ישראל מכל העמים, וכן רוצים, לא רוצים, אני מושיע אותם. ואז נמשכת ישועה ממקום יותר גבוה מכל ההנהגות ומכל מבחינת מידת הדין. זה, בדרך אגב, במאמר מוסגר, זה הסוד של שעיר חטאת של יום הכיפורים. סליחה, של ראש חודש. שהשעיר חטאת של ראש חודש, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר, הביאו אליי כפרה, שמיעתי את הלבנה, שזה הסוד שמתעוררים רחמים על עם ישראל, שהם למעלה מכל שכל והבנה למה זה ככה. רק מה אנחנו צריכים לדעת? יש כזה דבר. למה היא נפקמינה? הלכה למעשה אצלנו. זה שאדם כבר נמצא בגבול, שהוא מרגיש שקלו כל הקיצים, והוא אומר, אני גם מצדיק את מי שאומר את זה. לפעמים אדם זוכה לאיזו התנוצצות אמיתית, הוא אומר, תכלס, אני באמת מצדיק את מי שאומר שלי סיכוי, ואין לי תיקון ואין לי תקווה. אני מצדיק את הנקודה הזאת. אז האדם גם כן מסכים לזה, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, אז עכשיו אני אגלה לך סוד, אתה הבן שלי ואני יושיע אותך. למה? ככה אני רוצה. ככה אני רוצה. מה זה ככה אני רוצה? אומר הבעל שם טוב, ככה ראשי תיבות, כתר כל הכתרים. כתר כל הכתרים רוצה את ההנהגה הזאת, והוא מושיע אותנו. ואדרבה, צריך לדעת שלפעמים הכתרוג מאוד מתעצם כנגד עם ישראל, ולפעמים יש מי שמקטרג על זה, והוא לא יודע שבזה בעצם הוא בעצמו פועל עכשיו לעורר את הרחמים הכי גדולים. חזל, יש מדרש שבשעה שהאמן הטיל את הפור מתי להשמיד, להרוג ולאבד, עכשיו הוא פעל למעלה, למטה, הוא היה מחשף גדול מאוד, היה, רבנו אורי אומר שהיה מכוחות הקליפה הכי גדולים בבריאה, מבריאת העולם אמן, זה לא פשוט, היה לו אחיזה בעץ הדעת, המין העץ, אז כתוב שהוא הטיל את הגורל, אומר המדרש, המלאכים התחילו לפקוט, ולצעוק, הם יודעים שכל הקיום של הבריאה זה בזכות עם ישראל, הם פחדו שאין קיום לבריאה, הוא רוצה לסתור את כל קיום הבריאה. אז אומר המדרש, שאל הקדוש ברוך הוא את המלאכים, למה אתם בוכים? אז הם אמרו לו, כי אמן מטיל גורל, מתי להשמיד את עם ישראל? הוא אומר, מה? אמן מטיל גורל להשמיד את עם ישראל? פה תהיה קבורתו. בעץ, בגורל הזה שהוא מפתיל, בגורל הזה הוא ייפול. זהו, יש לו שלושה ימים. באמת מהרגע שהוא הטיל את הגורל, אחרי שלושה ימים כבר תלו אותו. למה? אומר המדרש, בגלל שהוא הטיל את הגורל. אתה, למה? זה עורר על עמידה דין נוראית עליו. למה? מה הסיבה? אתה בא להשמיד את עם ישראל? זה תכלית כל הבריאה? זה רצון כל הבריאה? זה רצון כל הבריאה? זה עם ישראל? אתה בא להשמיד את עם ישראל? פה תהיה קבורתך. הפוך, זה עורר רחמים, כל הנס של פורים התחיל להתעורר מהנקודה הזאת, בבחינה הזאת. אני צריך לדעת שיש גם באופן פרטי על כל יהודי את הנקודה הזאת, שלפעמים אנחנו מרגישים, זה לא חייב להיות עכשיו בשלמות, אבל לפעמים אדם מרגיש במידה מסוימת, בתאווה מסוימת, או בצמצום שעובר עליו, הוא מרגיש, תשמע, אין פה המתקה, לא יכול להמתיק את זה. אז צריך לדעת, במקום שאדם מרגיש שאין המתקה, שם לעלות במחשבה ככה. מה זה ככה? כתר כל הכתרים. שם ודאי יש רחמים על המקום שבו אני נמצא, וצריך אבל להתקשר עם ההנהגה הזאת, ולדעת שהיא קיימת ההנהגה הזאת. ורק הנקודה היא לא ללחוץ, לא לדחוק את השעה הכוונה. כי לפעמים אדם רוצה את הישוע עכשיו. זה מובן, שאדם במצוקה, הוא רוצה את הישועה מיד. זה נכון, זה קשה, אבל פה צריך כן להתקשר עם ההנהגה הזאת, אבל בסבלנות. זה הרמח"ל כותב. זה ודאי יגיע.
ודאי שאנחנו, היא תקעה את הבחורים של מצרים כדי להוציא כל אחד מאיתנו באופן פרטי מצרים, אבל מה? צריך סבלנות גדולה על העמידה הזאת. אביצדו כותב על שמשון, בספר שנקרא תקנת השבים, הוא כותב על שמשון דבר נורא מאוד, הוא אומר. הוא אומר על שמשון, ששמשון, כשגזזו לו את השערות, אז הוא הבין שהוא נפל לקליפה של הפלישתים. יותר נכון, לקליפת הניאוף של הפלישתים. ואז הוא אומר, רבי צדוק, שקשרו את שמשון בבית האסורים, כל מה שהיה שם, אז הוא אומר ששמשון הבין בדעתו שהוא איבד את חלקו בעם ישראל, בעולם הזה, בעולם הבא, ואין לו תקנה. ואין לו תקנה. ואז הוא אמר, חזקני נא הפעם. תן לי כוח עוד פעם אחת לנקום אויביי. אני איבדתי את חלקי, הוא אומר. שמשון אמר, איבדתי את חלקי. רק תעזור לי רק לנקום בהם, אז זה שאני איבדתי את חלקי. והוא סבר שהוא נאבד מעם ישראל. אומר שהקדוש ברוך הוא חיזק אותו, הקדוש ברוך הוא גילה לו, שמשון, אתה בא לעולם הבא. לא רק זה, אתה בא לגן עדן. כשאתה עולה למעלה, אתה בא לגן עדן. אין לך שום אבון ואין לך שום חטא. ומה שאתה צריך לתקן, בזה, באיסורים האלה, אתה כבר תיקנת את זה, וגם תנקום באויבים שלך. אז אומר רבי צדוק, איפה הייתה הטעות של שמשון, בנקודה שהוא חושב שהוא יאבד את העולם הבא, שזה ניסיון גדול של אפילו צדיקים נוראים, הניסיון הזה, בנקודה הזאת של הכתר. זאת אומרת, אין כזה דבר שיהודי מאבד את העולם הבא. רבי נתן אומר, כולם יגיעו לתכלית שלהם וליעד שלהם, כולם יגיעו. רק מה השאלה, באיזה מסלול? רבי נתן אומר, תהיה חכם, תבחור את המסלול הכי נוח. יש עוד מסלולים, רק מה, הם לא קלים. זה לא נעים לעבור את המסלולים האלה. אבל למעלה, בשמיים, יש את העניין של ה-Waze. Waze, מה זה נקרא ה-Waze? זה 6,000 שנה, 5,081 שנה. חישוב מסלול מחדש. טעית? מיד ה-Waze למעלה עושה חישוב מסלול מחדש. כבר יש לך דרך חדשה. לכל נשמה יהודית יש כבר את כל הדרכים האפשריות. טוב, עשינו טעויות, בלבלנו קצת את הווייז למעלה, אבל הוא כל הזמן מחשב לנו דרכים מחדש. כולנו נגיע ליעד. השאלה באיזה דרך. אז העניין של ספירת הכתר, זה המכת בכורות, זה הגילוי של הקשר הנצחי בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. ולא ידח ממנו נידח, וגם אם אנחנו לא רואים, הקדוש ברוך הוא תמיד יגאל אותנו, תמיד יושע אותנו, מצד הסיבה שנקראת ככה, כתר כל הכתרים. שמה אין פירוד. אין פירוד, ובסוף הדבר באמת כל מאורעות העולם, וכל הסיבובים של העולם, הכל יתגלה הטוב שבהם. הכל יתהפך לטובה, כל הבחינות האלה. וכמו שאמרנו, העבודה שלנו זה לדעת שיש הנהגה כזאת. להאמין שיש כזאת הנהגה בעולם, למה היא נפקא מינה? ברגעי הייאוש. ברגעי שאדם כבר אומר, זהו, עבד עליי, סגר עליי המדבר, אין לי תקווה. נכון, כתוב, זה כלל גדול שלא ידח ממנו נידח, אבל חז"ל בעצמם אמרו שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. אני מן הסתם יוצא מן הכלל שלא ידח ממנו נידח, אני כבר כן נאבדתי. אז שם אני אתחבר עם נקודת הכתר. נקודת הכתר זה נקודת הנצחיות. הקשר הנצחי בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, ועד רבה, ברגעים הכי הכי קשים וחשוכים, שם הקדוש ברוך הוא בעצם ממשיך את הישויות הכי גדולות.